אופי, מה, אין לי כוח לזה, לא בא לי שוב. למה? מה כזה נורא? אני לא יכולה עם המוזיקה הקלאסית הזאת, זה לא מתאים לי. נו מה, אז תגידי לו, הוא המורה שלך, הוא בטוח יבין. טוב, לא אכפת לי. היום אני אגיד לו. מאיה, הכנתי לך קטע ממש יפה להיום. מה הכנת? אופיר, אני חייבת להגיד לך משהו. מה? אני לא רוצה לנגן יותר מוזיקה קלאסית, זה כבר... זה לא מתאים לי. מה רע במוזיקה קלאסית? איך אני אגיד לך את זה? זה פשוט מוזיקה של אוטו גלידה. אוקיי, יודעת מה? כתבתי עיבוד לשיר אור גדול של אמיר דדון, את רוצה אולי לשמוע את זה? אומייגאד, אני חולה על השיר הזה! חולה על השיר הזה! אני אשמח לשמוע. קוראים לי אופיר חיון ואני מורה לפסנתר. כמו שראיתם, לא כל התלמידים שלי אוהבים לנגן מוזיקה קלאסית. לכן לפני כשנה התחלתי לכתוב ספר עם עיבודים לשירים ישראלים לפסנתר. כל השירים בספר הוקלטו באולפן, ולכן גם אם אתם לא יודעים לנגן, אתם עדיין יכולים ליהנות מהמוזיקה. הספר נמצא בשלב של לפני ההדפסה, ובעזרת התמיכה שלכם אני אוכל להפיץ אותו ולהוציא אותו לאור, ולאפשר לכל מי שרוצה ליהנות ממנו. אז אני מזמין אתכם באהבה לבחור באחת מהשורות כאן בעמוד, ולתמוך בפרויקט. תודה. אז מה רצית להגיד על מוזיקה קלאסית? כלום, שכחתי. טיל, אה? טיל. בסדר, אחי? מה זה? זה אומר לא.